אני בבוקר ידעתי, כשהתעוררתי ידעתי שאני, גמרנו את הלחם. ראיתי אדם עלה על הרכבת, לא שמעתי את זה, להתחלת הרכבת. ואני קפצתי, פתאום ראיתי את עצמי עומד והרכבת איננה. פשוט הייתי עוד רדום וקפצתי כזה. מאז את הקבוצה הזו שהיו ברכבת, כל המכירים, כל מה שהיה לי, בינתיים חרשתי כבר, רכשתי כבר משהו. לא מצאתי ולא פגשתי אף אחד. לא את היהודי הזה, וכולי. הסיפור האחר של יהודי רוסי, של פגישה ראשונה עם יהודי רוסי, זה היה שאני התחלתי להדביק מהר את הרכבת שלי. וכל רכבת אחרת הייתה פחות מהירה. עד שעליתי על רכבת של פצועים. ברכבת הפצועים ראה אותי סרז'נט, זאת אומרת רב סמל, ושאל אותי מה אתה יודע שזה פצועים? זאת אומרת, כי אני יודע, אבל אני רוצה להדביק את הרכבת שלי. הוא קרא בקצין ומסר אותי אליו, הוא לא שאל הרבה, תחכה לי כאן, הוא הלך והביא על כמה שעל יד אפשר לשים לחם, בשר חזיר, והוא מראה לי וכל מיני פרודוקטים, ומראה לי בפינה, פה זה סוכר, גוש סוכר, וכשנגיע לתשכנת, אני אראה לך. מסתבר שהוא היה הרופא הראשי של הרכבת הפצועים. בתשכנת הוא אמר לי, פה זה תשכנת, ואני נפרדתי ממנו. בתשכנת הייתה שמה חורשה על יד תחנת הרכבת, והחורשה הייתה מלאה שבקושי זזו, אבל כל אחד זז. מערבה, מזרחה, מזרחה, מערבה, ואני ביניהם. והנה אני פוגש עיני בחורה מכירה. אני יודע שהיא מסניף של החלוץ צייר מברשה. אני יודע שהיא הייתה בהכשרה בקלץ, אבל היא הולכת עם חבר שאינני יודע עליו שום דבר. ואני מסתובב ללכת, אולי אני אראה אותה עוד פעם, אבל גם היא הכירה אותי. גם היא הסתובבה. ואנחנו נפגשנו עוד פעם. וככה 3-4 פעמים עד שהם הצטרפו אליי, והיא הבינה שאני מפחד, ואז הציגה חבר שלי יוסף מהכשרת וילנה. אמרה את כל ליבה, את כל סודה, החלטנו לצאת מהצפיפות הזו, ומצאנו את עצמנו בערימות חלופוק, זאת אומרת כותנה, ושם התחלנו לספר את כל הקורות של השנתיים האלו. הסתבר שהיא הייתה בווילנה ולא הצליחה לעלות, וכמובן שהיא מלאה עם מרורים, אבל היא מספרת מי עוד לא הצליח לעלות, ושמע שזה כאן וזה שמה וכולי, ואנחנו מחליטים לנסוע לבוכרה לחפש את צבי מלניצר. צבי מלניצר בעתיד זה היה השליח הראשון, הוא הגיע עם ילדי טהרן, הצבא הפולני, ארצה ב-42, ב-45 כבר היה בחזרה בפולין כשליח, ובינתיים כבר הגיע גם כחבר אלונים. את היתר עליו זה אם זה, אתם יכולים למצוא בספרו של פרופסור יהודה בוער, הבריחה. חצי מהספר זה שם שמו נזכר, כי בלעדיו זה לא זז באירופה. ואנחנו לא מצאנו, אנחנו גם גדלנו משלושה לחמישה איש, אבל באותו בצורת החיים איכשהו התפזרנו.
אמנם פגשתי אנשי שומר הצעיר, אבל כימיה אף פעם לא הייתה גדולה בין השומר הצעיר. פגשתי גם את הבחורה ששני חבריי מהשומר הצעיר סיפרו שהם הלכו שלושה עם בחורה, אז כשפגשתי אנשי רובנו, שאלתי אולי אתם מכירים את מניה ריכטר, אז אומרת לי בחורה, כן, אני מניה ריכטר, ואז מסרתי להם דרישת שלום שאני ישבתי עם דוד בוקימר, אגב, הוא לא חזר, ויוסף זילברפרב הוא היום יוסף כספי בקיבוץ תל עמל. ואנחנו ככה אני התגלגלתי בתנאים קשים מאוד, קשים מאוד, תוך השפלה, ברדי למשל, זה לא בושה ללכת לחטוב עצים במסעדה קואופרטיבית, ברדי לזכות בצלחת מרק, אבל זה היה ערך גדול. או כשמכרו 400 גרם לחם ולא היו 40 גרוש לקנות אותם, זאת אומרת חילקו בזכות ואני הייתי זכאי לקנות את זה, אבל לא היה לי גרוש, אז נתתי חצי לזה שמשלם עבור זה. ועם ה-200 גרם האלה הייתי צריך להתקיים, עד שהגעתי לקולחוז בסביבות ערי פמיר. באביב, שמעתי שהרפת עולה להרי פמיר, למירה. ואז הצטרפתי אליהם, ולקחתי על עצמי לראות את העגלות ולא את הפרות. למה? כי ידעתי בהרי פמיר, אז אני בסביבות גבול אפגניסטן. תקחו את המפה, תבחרו. דרך אגב, שם יש גם גבול סין, אבל אני התכוונתי לאפגניסטן. עשיתי כל מיני קונצים, זאת אומרת, פיזרתי את העגלות במשך הלילה, מה שיותר מזרחה. עם העגלות הצטרכתי רק ללכת למחנה, רק לקבל אוכל בשבילי, כי מים וזה היו במשך, בערים מספיק ומראה. עד שפגשתי איש אין כבודה, פוגרניצ'ניק, שוטרי הגבול, רוכב על סוס מנומנם לכיוון שלנו. זאת אומרת, אם הוא רוכב מנומנם, אז הגבול עוד רחוק. הדבר השני, עודה ולא אבוש, פשוט פחדתי. אם אני אפול עוד פעם, עוד הסכם חדש עם יוצאי פולין לא יהיה. ועובדה, יש הרבה בחורים שקיבלו בבית סוהר, לא חזרו. וככה חזרתי ועבדתי בקורחוז, עד שהגיעה ידיעה שאני חייב לרדת לקורחוז. הבעיה היא, יש גיוס של יוצאי פולין לצבא עבודה, לצבא סובייטי, אבל צבא עבודה, כי אזרחים פולניים לא לקחו את האזרחים פולניים לצבא הסובייטי. הפולנים לעומת זה לא קיבלו את היהודים, וככה הרבה יהודים יוצאי פולין, אם לא, מישהו לא שלט טוב בפולנית ולא עשה קונץ, זאת אומרת לבושתם, כי גם לי אמר פולני אחד, אני יכול לדבר עם כומר. זה לא. זה לא המחיר. אני הגיע ארצה בלי מחיר זה. וירדתי לשפלה, לקולחוז, וגויסנו לצבא עבודה בסטלינגרד, וזה היה הקיץ של 43. בסטלינגרד אני ידעתי דבר אחד, אני במשך חודש שהייתי בקולחוז
לפני הבקר, רכשתי לי להיות קומביניור, לעבוד על קומביין. אחותי בלומה, הסבתא של צביקה, כתבה בשנות ה-30 שהיא עובדת על מכונה שדשה וקוצרת יחד. בפולין זה היה לא יאומן. ופה יש לי הזדמנות כזה. ואני אמנם עבדתי על הקומביין, וכעוזר, כעבור חודש הורידו את המכונאי הראשי, ואני הייתי אחראי על עבודת הקומביין. אז כשהגעתי לסטלינגרד, הבינו אותי, אם אני אגיד שאני נהג, מכונית לא ייתנו לי, אבל אני אעבוד בגרש, ואז פשוט תלמד מקצוע. אבל זה לא הלך לי, מפני שהמנהל של המחלקה הטכנית שאל אותי אם אני יודע לעבוד בבנייה, ומה זה נקרא להגיד לו. הוביל אותי למגרש, ואני התחלתי שם, היו כמה עשרות אוזבקים, והתחלתי לבנות איתם בית בשביל המנהל המחלקה הטכנית. אני את הבית גמרתי את השלט ואת הכיסוי, כי הוא צריך על המשטר הסעיר בונים ברוסיה הסובייטית, זה סיפור ארוך, אבל כיסיתי גם את הגג וגם את הקירות, וגמרתי לו חדר בקומה התחתונה שיוכל לעבור את החורף. בינתיים הגיע הזמן שאני קיבלתי חופש, ואני השתדלתי להשתחרר מזה. במשך שהיה לי זמן השתדלתי, ואני קיבלתי בחזרה להגיע לקירגיזיה. באותם הזמן, ב-44, יצאו שמועות שכל מי שהוא מאוקראינה המערבית יהיה מסופח לרוסיה הסובייטית, ואז יהיה אזרח סובייטי, אז תשכח מארץ ישראל. וכל מי שמאזור הפולני יעזוב לצבא הפולני, אלו היו השמועות. בקירגיזיה הוצאתי דוקומנט שאני מסביבות לובלין, לא מבולין, ושם הייתי עד אבוקציה בחזרה. דברים מעניינים במיוחד, חוץ מכישלונות, זאת אומרת עזרות. הכוונה הייתה להתחתן עם בנות יהודיות, רוסיות, יהודי רוסי, ואז יכולתי לקחת את המשפחה איתי לפולין. ישנו בארץ אחד שאני אמרתי לו את הכוונה שם, ופגשתי אותו כאן, זה היה יותר מדי מסוכן. הוא הגיע ב-72. זה דבר יותר מדי מסוכן. לבוס שלי בעבודה איפה שאני עבדתי, היו לו שתי בנות, ואני הצעתי לו את זה, זוג תמיר חבר, פגס הדוס מרפס גזוקת. הנה זו הביתה. זו הייתה, זה הכישלון, מחשבתי, זה למעשי לא הגיע, אולי במקום אחר יכול היה להצליח, אבל לא היה אף אחד באף מקום שיעורר תנועה כזו. וחבל.